Okay. תגיד לי, אני אבוא מה... מדרגות, אני מדרגות זה... לא. עומד? נראה לי יש עוד זה. מה הפגור? זה הבחור שם. כן, זה שם, אתה צריך לעבור. קפצת בה. למטה? לא, לא, הוא בא איפה שירית עליו, לא, זה, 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 מעבר למעבר. פעם. זהו, תקוע, הוא תקוע. עוד חבר שלו, שם אימא שלו, שרמו אותה במסעית. הוא מת שם, שבע שעות. כבר הרגו אותו, אתה ההוא. אמרתי לך, אל תצא, זה לא טוב, אתה לא יודע איפה החבר שלו, אתה לא יודע אם הוא לבד. סבבה, סבבה. לא, הכל טוב, הכל טוב. זר, יש פה עוד אחד, תעשה פה טעיל. אין ליל. קח, קח. ראיתי אותו באנגר השמאלי. השמאלי? סגור. הימני, סליחה, פה כאילו. האנגר הקרוב אלינו. הוא בקרוב, כן. הוא שם, שם, מצית בלי קסדה. ראיתי? בוא מת, אני קופץ עליו. איזה מזל אחי, הוא התחבא לי פה בפינה, עשה הילה אחרי שאני... פה, בין שרמוטה? מלא סקילס יש שם, רק ניידים. זה משחק מפחיד זה. נראה לי אחד בחוץ, ראיתי בחוץ, מסתכל עלינו, 175 ליד העץ. ניס, אוי ואבוי לי. אחד אחד. טוב, גם אני יודע לזרוק נגדים. עוד אחד. בבתים, בבתים. בית השני. נכניס פלאש, איך שמים לך בפלאש? כנס, כנס. איזה סמוק? לא, רגע. יאללה. בפלאש, שלום. תזבו את הדיים. תזבו את הדיים. לאן פנינו? לעבור צעד? כן. יאללה אני רק בן אדם יאללה בקבוצה סוכר תחושה שיש שתיים מאחור ממש קרובי הנה הנה עוברים את הגשר באימא שלי, עוברים את הגשר. קיבלת אחד תגיד? טוב, השני עדיין לוחצה. טוב. טוסטוס. בוא לפה גבר. בגשר. עזוב, עזוב את המאחורה, יורים בי מאחורה רגע. תראה כאלה שהזדיינו המאחורה, הם לא מעניינים. זה צריך להפתיע אותם, הם לא יודעים שאנחנו פה, נראה לי מה זה השק. כן. מאחורי השק. איך רוצים אותם יכול להיות? הם רבים איתם בקו של המים. כן, אני רואה, אני רואה, הם מולנו, מולנו, מולנו. איזה מיסים אחי אחד
אחד... אין, נשים לך. אני פותח שמאלה חזק. טוב, טוב. זה מאוד אחלה הצלה. אבל שנייה, מזל... אני לא הבנתי, חשבתי אני מדמיין צעדים באמא שלי. חשבתי אני מדמיין, מזל שהוא בוט, הוא יצא בוט רצח, אחי, הוא ראה אותי, הוא לא ירה בי. חייבים לעבור. עוד אנשים באים מהזה, חייבים לעבור עכשיו, לתפוס אותם. מימין, מימין שלנו? כן, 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 מהמבנה. לא, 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 תעזוב. ירו עליו, ירו עליו, ירו עליו על הבן אדם. עד נוק לידי פה. אלה מתים פה. אני חייב שתעזור לי פה, יש פה אחד לידי, הולך לרים את חדוש עכשיו עד השיקשק פה. מתים, מתים. לא, לא. לא, זה פיניה. יורים בי מלמעלה 290. ראיתי, ראיתי, אני מנסה לעזור לך. אחד שם פגוע. יש גם יריות, אני לא יודע מאיפה ללכת. אני הולך מלמעלה על קו של מים. אני בא אליך. כן, אני הולך מהקו של המים, אני נעלה למעלה משמאל, יש כזה, יש שתי טמבלים. כן, כן, כן. הנה, זה לא טמבלים. חייב להפיל להם אחד. רוצה לתפוס עכשיו. הנה, נראה לי הפילו, הפילו להם אחד, הפילו להם משמאל חזק. יופי, יופי, אני. צריך להיזהר מהימין שלנו. אני עובר את... כן, חייב לעבור, יאללה. אין לי הרבה כדורים, כסם. הנה, אני רואה אותו. שמאל קיצוני, אני שם בנדג'ים, אין לי הילים. בנדג' אח שלי, בנדג'. לא רואה אותם עדיין. שמאל קיצוני, תמיד לא זו. ראיתי. תגיד לי... הצלע. זה גופות. הוא שם סמוקים שם. תכף תראה את הסמוק נפתח. על אחד. אני עולה אליך. לא חושב שהוא ישרוד, אני אמות לזון. אני בא אליך לתפוס. גדול. חבר שלו בעץ הזה. חפש אותנו, חפש את הרסת, נעשה. נפל לנוק, נפל לנוק. כן, אני... לא מאמין לך, אחי. מה הולך פה, בן אדם? אני נראה לי אתה על איזה 12 קילים. למה 12? כמה? 20.